זה ממש לתת לתלמידים טעימה מהעולם הגדול. זה מערכת מעקב שעובדת על חיישנים שמזהים אובייקטים זזים, שמיועדת בעיקר ללקויי ראייה. אנחנו פותרים את הבעיה של המחסור במורים. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו יודעים שאנחנו לא יכולים להתעסק באמת בענייני שכר ובעניינים של ההתלמדות, שזה כל מיני דברים מחוץ לתחום שלנו, ואנחנו באמת אומרים, אנחנו עכשיו נשפר את התנאים של המורים. עורר עניין בהתנדבות בקרב בני נוער וגם לעזור עם הייעול זמן. עשינו נעל ספורט חכמה שממירה כל צעד שלכם לאנרגיה ירוקה. בעיצוב חדשני, מאוד מרגש להיות כאן עכשיו ולראות את הרעיונות המבריקים של כולכם. באמת, מעט ששמעתי, רעיון אחד יותר טוב מהשני. אני רוצה להגיד שזה גאווה גדולה, 30 מתוך 700 במקום שלנו. במקום הראשון, Rescue AI! אנחנו בעצם מפתחים אפליקציה מבוססת על בינה מלאכותית שמטרתה היא לעזור להציל חיים בשטח. היא מדריכה את המשתמש איך להציל חיים ומה לעשות במקרה של מצב חירום.